לכולם, והנה אני עושה חלק 2 כמו שאמרתי. אני אנסה להגיע לזהב. יהלום לא נראה לי. אוקיי, יהיה לי דרך קשה, אבל העונה מסתיימת עוד 10 ימים. טוב. בואו נעשה משחק במדורג. תשימו סאב ולייק. ואם אתם רוצים אתם יכולים לא לכתוב תגובה, לא יודעת, סתם מה קורה זה. ובואו נתחיל. ואני מחפשת מועדון, אז אם אתם יכולים תרשמו לי שם של מועדון כדי שיוכל לשחק בו, כאילו לא לשחק, כאילו לשחק במועדון כזה, כדי שיוכל להיות בו. אני רוצה, יש לי מועדון, אני כאילו במועדון, אבל אני רוצה להיות במועדון אחר, כי ליאון הזה מעצבן אותי. לא. לא, איזה מבאס. למה אני מקבלת את הקבוצות הגרועות חוץ משתי קבוצות נראה לי? המדורג הזה תמיד עושה שאני כמעט קרובה לקבל משהו, אז הוא לא הנה רואים, עכשיו אני ממש רחוקה מלהגיע להם. טוב, אני עושה משחק אחד, נראה לי, לא יודע. טוב, נוקאוט. מה אני אקח? בוא ניקח את מלודי, לא יודעת. סופיה, בוא ניקח את סופיה. אוקיי, בבקשה שננצח את זה. מה אתם... טוב, אני גם איתך. אם ככה נצטרך. נו די, זה לא אפשרי שאני אצטרך לעשות את כל זה ואתם פשוט קרואים. אוקיי, התחילו לזוז. לא. כאילו הקבוצה שלי עושה דווקא. אוי לא. אוקיי, סרג' עושה פה משהו. לא סרג', רוץ, אני לא רוצה להיות נגד כולם. אוקיי, בסוף הוא נגד כולם. למה? אני מקבל את הקבוצות הגרועות כל שנייה. זה אחד המעצבנים. אוקיי, בוא נלך לכאן. לא. נראה לי הם לא אוהבים אותי בגלל זה שאני עוזבת את הנושאים קצת מהלכים. לא, מה הסרט שנתקע? אוקיי, רוזה בא. נותן את אגרופים. אוקיי, ניצחנו. נראה לי... תסתכלו עליהם שאני כאילו פה, הם לא עושים כלום. אוקיי, עכשיו רוזה מתחיל לזה. זה קצת מעליב עכשיו אבל לא רוזה, אל תמותי, לא רוזה, לא, מה? לא, אני לא מאמינה. הנה רואים, אני כל פעם מפסידה עכשיו. נמאס לי. ניקח עוד פעם את מלודי. ייקח לנו המון זמן, כי אנחנו מפסידים. תיקח את ספייק. אוקיי, הוא לקח את ספייק. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות את זה.
אוקיי. בוא נרפא חיים. יופי, עכשיו. לריץ. אוקיי, אין לי הרבה חיים. גם באים לתקוף. לא, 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 אני צריכה. קבל את זה, קבל את זה. לא. איזה מעצבנים. לא, עוד שנייה נס. יש לו אוקיי. פליז שננצח. די, נמאס לי להפסיד. אוקיי, אנחנו מתחילים להוריד להם מלא. אוקיי, אני גם אבוא להתקיף. לא הספקתי. אוקיי, הורדתי די הרבה אחוז. עכשיו הם מעצבנים עלינו. אבל לא אכפת לי כי ניצחנו. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, עוד שנייה אנחנו נקבל עוד כוכב. לא נראה שנקבל משהו. אני פעם קיבלתי כוכב מדהים. וקיבלתי את איפה הוא? מיקו. אוקיי, בואו נעשה עוד משחק בבקשה. אני רוצה להגיע לזהב. תתן לי להגיע לזהב. אוקיי, בואו נשחק אותנו מנודי. אוקיי, 8 ביט. אוקיי. קבוצה סבבה. מקווה שקולט טוב. מקווה שאנחנו נגד קבוצה לא טובה. אני לא... אוקיי, נראה לי טובים. לא, אין לי מזל, אני לא. שמונה ביטרן. מה זה? לא יודעת מה הם רוצים ממני. איזה תמונת פרופיל. נראה לי שהיוטיוב כי אני עשיתי תמונת פרופיל חדשה. לא. אוי. זה לא טוב. יש איזה 4 כוכבים. תסתכלו גם עליי, אני רק ככה. לא, מה אני עושה? אוקיי, נכון. אני מתה. לא, די, אני לא רוצה להפסיד. תסתכלו עליו. אוקיי, הרגתי אותה. לא, אנחנו מפסידים. איזה ממש. הרגל מסתכל. לא, אנחנו מפסידים. חכו, אני אחזור לכם. פשוט זה הרמון. אני לא רוצה שיהיה 10 דקות הסרטון להזכרה. רגע. כן, וכמובן שהפסדנו, כמובן שברול סטארס יעשה לי את זה. בואו נעשה משחק די. טוב. ניקח את 8 ביט, לא יודעת. בואו ניקח אותו, לא יודעת. בואו ניקח אותו. לא, יש פה. לא, למה? די, אני לא רוצה להפסיד.
אל תיתנו להם, מה אתם נותנים להם? אוקיי. לא, לא. לא, לא, לא. אני לא מאמינה. לא, לא. אוף. די, די. טוב, אני אחזור לכם שאני אנצח. בחלק 3. סליחה שאני עושה יותר מדי חלקים, אבל חלק 3.